גם הארי פוטר, גם הפילרמונית, מה יותר טוב מזה? מריצות מושבעות. הסרט האהוב עליי בסדרה הוא כמובן אסיר מאזקבאן. לדעתי השלישי. אסיר מאזקבאן הכי טוב לדעתי. חגיגה בסמוקר. מבחינה מוזיקלית, אני אחראה את השלישי. את האמת כאילו? הוא הכי טוב כי סיריוס בלק חתיך. הסרט הרביעי גביע אש הוא הכי טוב. אבל אני אבוא גם שנה הבאה שיהיה גביע אש. אני חושב שהסרט השני יותר טוב, ואליו לא הספקתי לקנות כרטיסים בזמן. איך שנפתחה הרשמה, נכנסנו מכמה מחשבים. אני מנויה לדיבורים של הפילרמונית, וברגע שקיבלתי את המייל, ישר נכנסתי, קניתי באותו רגע. חטפתי את הכרטיס האחרון הבודד שמצאתי בעולם, אז אנחנו לא יושבים ביחד, אבל לפחות שנינו פה. אנחנו ביחד בלב. אז איך יודעים ראשונים בפעם הבאה? בפעם הבאה אני ארשם לניוזלטר של הפילרמונית.